אני באה לשחזר אותה איתך. וואי, זה אומר לי, ציפתי בסגר הודש. עבדתי איתו המון. אין לי, תחפשתי, רגע לי, ברקימה שלי. אני רוצה, הוא עושה קצת מייקינג אוף, אחר כך, ואם אני אעשה בתערוכה, אני אקח מכל מצולם איזה כמה שניות. אתה יודע, הפרויקט הזה העיר אותי. אוקיי, בואי נראה אותך רגע. אני אראה אותך רגע. תקני אליי. בסדר, חייף. אוקיי. רק גם פה זה ריבוע יוצא לי. אליי קצת. מצוין. אנחנו לפני הצילום נדליק את זה. איזה חיוך. איזה גדול. רק רגע, למה זה מבריש לי כזה? כי לא פידרתי אותה. על הצד. זה גדול. רק נהיה. זה גדול. איציק. אוי, תרקי. זה גדול. גדול. זה נפלא. רוב טיפה לי ישר. יד עם סיגר יותר ישר, אופ, זה סובב טיפה שנראה טבעות, גדול, פחות טבעות, ווויסקי, עיניים גדולות. מה רציתי לה... איזה יפה, יו. זה המצלמות האלה, פעם ראשונה שאני עושה את זה איתה. מג'וב לג'וב אני משתפר. נכון. אלון, אתה גם מקליט את כל השטויות שאני אומר? ברור. נכון, זה מקסים. איך זה? תראי את המטורף לדעת. כן. תתי את הראש טיפה לב. כן, זה גדול, לא לזוז. זה נפלא, תביא את יד ימין על יד הככה, משהו כזה. הופ! זה הצילום! קצת תשחררי את האצבעות! את האצבעות של יד, הופ! תגיבה! זה נפלא! לא לזוז! יש לי פוקוס בכלל? אני מצלם אותך עם הסלבלד, שהיא מצלמה שלא קיימת היום. קניתי לה גב דיגיטלי נורא יקר. יופי, עוד אחד כזה! זה מקסים הצחוק הזה, עוד אחד כזה, זה נפלא! זה נפלא! יאללה, תביא... את נוגעת בעצמך, זה המקסים, כאילו... מה, אני ישר על נורא. זה אתם תגיד נורא, זה המקסים. הצילום עם השיער האסוף, זה מקסים. השיער האסוף מנצח. זה גם שחור לבן. אני כבר, המסך הזה הוא חום. כן, תיתן את זה טיפה, יום. טוב, אנחנו לא נבחר. את רואה, אני פה עושה משהו שאני בדרך כלל לא עושה. בליקוויפייד יש טול כזה, כאילו את הדבר הזה אני מכניס, פה אני טיפה מכניס. אני עושה ריטושים מעטים, אבל כשאני מסתכל לך על הפנים, אין לי כמעט מה לרטש. לא, גם החיתוך של הפריים אתה עושה יותר כמו החיתוך השני, אז היד לא בפנים. כשזה יגיע עד לפה. כן, היד חפוכה שם לגמרי. באמת רק טיפה להכניס את זה. זה בצוקה, יו. גדול. למרות שככה פחות אני אוהבת את השיער. כן, השיער נראה פחות טוב. כן. איזה צילום. וואו, זאת נראה ממש טובה. משהו, את הדחנו. אני חושב שהתלהבתי, אני מעיף את השיער הזה. אני יכול לשלוח לך את כולם, אחרי שאני אטפל בזה אני אקטין את זה. אז תשאיר לי את המייל שלך, אני אבדוק אם יש לי, אולי יש לי. אבל תרשמי. גם אתה יכול לשלוח לי בוואטסאפ. לא, מה, כמות כזאת בוואטסאפ? תראי רגע את החיוך. לא. איזה יופי, תראי את זה. פה השיער אני לא צריך לגעת בכלום. נכון, מקסים.